פיך שיחק ב-11 סרטים שונים, ממי, עם אליזבת טיילור, עם ג'ון וויין. מה בכל זאת רגע השיא בקריירה שלך? צחי הנגבי. צחי הנגבי? הערב שהעברתי עם צחי הנגבי. מה מיוחד בערב שהעברת איתו? מבחינתי זה היה עוד ערב של פיוסים ופרגונים, אבל גיליתי דבר מאוד מעניין על צחי. באמת? מה? יש לו... הרן קטן. סליחה, לא הבנתי. יש לו... הרן קטן. אני לא יודע, דברי ברור, אני לא שומע, מה... יש לו הרן קטן! יש לו הרן קטן! אל תגיד את זה. מה לא להגיד? אמרתי, מה יותר... אז אל תגיד את זה! זה פוגע! מה? יש מאות אלפי תושבים שהמרחק בינם לבין האושר הוא 20 סנטימטר, אז אל תגיד את זה! אל תגיד את זה! אין לי בעיה, אבל מה את רוצה שאני אגיד? אנשים פה הוכפשו, אנשים שלא צ'ופרו על ידי אלוהים, אתה לא יכול להכפיש אותם ככה. תהיה פוליטיקלי קורקט. PC? כן, תגיד מאותגרים פינית. תגיד גזר גמדי. אוקיי. תגיד הולכים עם חוטיני, אבל הפוך. תגיד יש להם אופי טוב. אל תגיד אריה שומר רק עם... אתה מבין? תגיד, הם ניצבים בסרט כחול. רק ניצבים, לא עושים כלום. אתה מבין? כן, כן, בסדר, אתה צודק. תגיד, אל תגיד את זה, בסדר? אל תגיד את זה. לא אגיד. תגיד, אפשר לסרס אותם עם פינצטה קטנה. אבל אל תגיד את זה, בסדר? תגיד, אפילו ג'ון בוביטים קטנים, בסדר? אוקיי. תגיד, שמאלנים. אל תגיד... תגיד, שקיל אוניל, רק בלי כל הצינור כיבוי הזה שהוא סוחב איתו. אוקיי. אתה מבין? זה מה שאני אגיד, נראה לי. אתה יודע מה? כשמתפשטים, בת הזוג שלהם צועקת, מה, כבר נגמר? תודה לך. יש לי אוסף של אופציות, אני אבחר כמובן אחת מהם להגיד. בעיה.